נמשיך באיסורים שנוהגים בתשעה באב, איסור רחיצה. בעצם שיטת הרמב״ם, הרמב״ם אומר שאסור לרחוץ ביום הכיפורים ותשעה באב, ולפיכך אינו מברך על נטילת ידיים ולא המעביר חבלי שינה. זאת אומרת, שתי ברכות על נטילת ידיים זה תלוי במים, המעביר חבלי שינה זה כאשר שוטף את עיניו, אסור לתת ידו במים, ולכן לפי הרמב״ם את שתי הברכות האלה לא מברך. הטור מביא את הפוסקים האחרים שלא מחמירים עד כדי כך, ומצד אחד אסור לאדם שרחיצה ושיחה אסורה לגמרי, אסור לאדם שיושיט אצבעו במים. קם לתחייה. אסור לאדם שיושיט אצבעו במים בתשעה באב כדרך שאסור ביום הכיפורים. מיהו? תבילה של מצווה מותרת. מה זה תבילה של מצווה? בימינו אין תבילה של מצווה. וכן שאר היום אחר שעשה צרכיו צריך לברך אשר יצר, ויכול ליטול ידיו. ומיהו? צריך להיזהר שלא ליטול כל ידיו, אלא לפי הצורך להעביר הלכלוך. כן, להעביר הלכלוך. וכמה זה שלא לצורך? עד שורשי אצבעותיו, צריך ליטול ידיים גם כששורצים ידיים אחרי שירותים כדי לברך ברכת אשר יצר. אומר הטור, ישטוף רק עד את האצבעות עצמם ולא ישטוף את כף היד שלא יתלכלך במים. אבל אם היו ידיו מלוכלכות בטיט וצועה, רוחץ להעביר אותם, להעביר את טיט והצועה, כן, והואיל ואינו מתכוון לתענוג מותר שלא אסרו, אלא רחיצה ושיחה של תענוג כדי איתה בגמרא. אחר כך הטור מביא פה את מנהגו של רבי אלעאי, שהוא מביא מטפחת ושורה במים, הוא מקנח בלילה פניו, ידיו ורגליו, כדי להצטנן, ולמחרה מעבירה על עיניו, ולמרות שהוא עושה לתענוג, שרי כיוון שהיא נגובה. אז גם השולחן ערוך מונה כמה דברים שאפשר, רחיצה אסורה, בתף קוף נון ד' סעיף ז', רחיצה אסורה, אבל אם היו ידיו בסעיף ט', אם היו ידיו מלוכלכות בטיט וצועה, מותר לרחוץ להעביר הלכלוך. ולא יטול כל ידיו, אלא לפי הצור להעביר הלכלוך. כלומר, גם אם המרפק שלו מלוכלך, אז זה לא שלא ישטוף את המרפק, כי זה לא ידיו. את המקומות המלוכלכים מותר לשטוף. ואת המקומות שאינם מלוכלכים, אותם באמת להיזהר שלא יגיעו אליהם מים. נוטל אדם ידם שחרית, נטילת שש של בוקר, וצריך להיזהר שלא יטול ידיו, אלא לעצוב קשרי אצבעותיו. ולאחר שניגב ידיו, מעבירן על עינה, ואם היה לפלוף, מותר לרחוץ, כן. יש פה עוד כמה וכמה דוגמאות להיתרים של זה, למשל, מגבונים מלחים, זה בעצם במקום מה שהמפית מטלית שהיה שורה אותה במים, מגבון לח זה כדי להתרענן, מותר להעביר, לפי זה מותר להעביר על פניו על זה, ולהשתדל שזה יהיה יבש. יש מגבונים מלחים שממש תופח על מנת להטפיח, ואם זה כך, אז עדיף שיסחט את המגבון ויעשה את זה עם מגבון סחוט. כן. איסור נעילת הסנדל כאיסורו ביום הכיפורים, דווקא של אור, אבל של בגד או עץ או שם, מותר. יש פה כמה וכמה היתרים כן לנעול את הסנדל, גם השולחן ערוך מביא היתרים האלה, הרבה מן הדרך, נעילת הסנדל דווקא של אור, אבל של עץ או של שם של מותר, של עץ מחופה אור אסור, אבל ומנודה מותר ללכת. וגם אם היו דרים בין גויים לא יחלוץ כי הם ברחוב היהודים. כלומר, יש פה כמה וכמה היתרים, גם מי שצריך לצאת לדרך. שתי נקודות שיש כאן, א', האיסור הוא באמת רק על נעלי אור. ביום הכיפורים המשנה ברורה מזכיר שגם זה אותו איסור, נעלי אור, אבל המשנה ברורה מזכיר שיש פוסקים שזורים שאם הנעל בנויה לא מאור, אלא כמו שעושים היום, מפלסטיק, מגומי, אבל אם היא עוטפת את כל הרגל, ביום הכיפורים אומר המשנה ברורה שיש אומרים שאסור ללכת, יש מחמירים שלא לצאת במנעל עשוי מלבדים, ועשוי כמנעל שלנו, והוא מגן על הרגל ואינו מרגיש כלל שהוא יחף, ולא בכלל עינוי הוא.
ולפי זה גם זה ביום הכיפורים, כלומר השאלה אם מותר ללכת עם סנדלי שורש למשל ביום הכיפורים, אומר למשנה ברורה יש מחמירים שלא ללכת. בתשעה באב אותו דבר, אבל המשנה ברורה לא מביא את החומרה הזאת, ולהפך הוא אומר אף על גב דמגן על רגלו וגם עשוי בצורת מנעל ממש, שרי זה לא נקרא מנעל אלא של אור. כלומר ביום הכיפורים יש מחמירים, אבל בתשעה באב בוודאי אפשר ללכת עם נעלי ספורט או שורש, או בוודאי אפשר. השאלה נשאלת לגבי ברכת שעשה לי כל צורכי, שעשה לי כל צורכי זה ברכה על נעליים, אז מי שהולך יחף באמת בתשעה באב נתקל בבעיה, כי אין לו נעליים, אבל מי שהולך עם נעלי גומי או עם סנדלי שורש, אז מה הוא עושה כל יום? כל יום הוא הולך עם סנדלי שורש, אז כל יום הוא לא יברך שעשה לי כל צורכי, זה הצורכו שהוא עשה באותו יום, אז ודאי שהוא מברך גם בתשעה באב. ומשנה ברורה אומר הסכימו הרבה אחרונים שיוכל לברך ברכת שעשה לי כל צורכי. בעזרת השם יהפוך לנו הקדוש ברוך הוא הכל לטובה ולברכה.